תודה רבה וצהריים טובים לכולם. אני פה בתור מנחה, אז אני לא אעשה הרצאה גדולה, וגם בתור מנחה אני אוהב מאוד לעמוד בלוח הזמנים. אז התחלנו קצת באיחור, אבל אנחנו בכל זאת נעמוד בלוח הזמנים. בעצם הסשן הזה, הנושא שלו הוא טכנולוגיות שנוצרות באקדמיה, ו מה האישוז שלמסחר אותם, לעשות את זה לאו דווקא בסטארט-אפים, אפשר לעשות את זה בכל מיני צורות, נשמע קצת מזאב. יש לנו זאב אחראי על רמות, שזה הגוף שאחראי על מסחור טכנולוגיות שמפותחות באוניברסיטת תל אביב. כל אוניברסיטה יש גוף כזה. הגוף עד היום הכי מוצלח זה כמובן של אוניברסיטת ירושלים. לא, זה השתנה כבר? לא, ירושלים לפני זה, כי אומנם זה בזכות רחובות. מבחינת סך הכל revenues, זה אוניברסיטת ירושלים, אומנם בגלל הפקולטה לחקלאות שהיא ברחובות, אז האמת היא איפשהו באמצע. מעניין שמה שעשה הכי הרבה כסף, לפחות פעם אחרונה שראיתי את הסטטיסטיקה, זה לפני שנתיים, זה היה פטנט על עגבניות שרי, שלכאורה לא, אף אחד לא מנחש, אבל זה מה שהכניס להם הכי הרבה כסף מכל המצאות. על כל פנים, ללא ספק שהתרומה של האוניברסיטאות וחוקרים באוניברסיטאות להמצאות העולמיות באופן ישיר ועקיף הוא מדהים, באופן עקיף כמובן סטודנטים שלומדים באוניברסיטה ויוצאים לעשות סטארט-אפים, ובאופן ישיר זה פרופסורים עצמם, שנשמע שתי דוגמאות של פרופסורים מאיר פדר ואמנון שעשוע, שאני אציג אותם יותר ופרוט יותר מאוחר, שכל אחד היה מעורב בהקמה של מספר סטארט-אפים. אבל רק מילה אחת אני רוצה להגיד, לפני שאנחנו מתחילים, אני הייתי בקורס טייס והייתי טייס 5 שנים בצבא, אז זאת אומרת שנתיים יותר ממה שרציתי לשרת, כי כל אחד חייב לשרת 3 שנים, אז אני כבר בצבא הייתי בהרגשה שאני אין זמן, צריך, בזבזתי יותר מדי זמן, עכשיו אני צריך לעשות תואר ראשון, אז אם אני אלך עכשיו לטכניון לעשות תואר מהנדס, זה ייקח 4 שנים. לעומת זאת, אם אני אלך ללמוד מתמטיקה, זה ייקח רק 3 שנים, אז אני מרוויח שנה, ואחרי זה אני אראה מה אני רוצה לעשות. מתמטיקה זה בלב אחרי כתוב למה שצריך לעשות. אז באמת זה מה שעשיתי, עשיתי תואר ראשון מתמטיקה פה, ואז קפצתי ישר לדוקטורט ב-MIT. אבל אני עד היום חי עם התסכול הזה, שאומנם אני קצת מבין בנוסחאות וזה, אבל אני לא מהנדס. תמיד מקנה במהנדסים. אז לכן גם כנראה לא הלכתי להקים סטארט-אפ, אבל עשיתי זה כמה סטארט-אפים קטנים בחיים, כולל ג'רוזון גלובל, אבל לא עשיתי סטארט-אפ שעשה מוצר. אז פה לעומת זאת אנחנו נשמע כאלה שכן עשו את זה. אבל, אולי בגלל זה, מי שמכיר את המסמך, 10 הדיברות ליזם, ששמתי אותו פעם ראשונה לפני מעל 10 שנים, פעם ראשונה זה פורסם ב-94. ולאחרונה, ככה, היום אף אחד לא עושה השקעות, אז יש זמן קצת לעבור על ההיסטוריה, עברתי על זה, ודי הדהים אותי לראות שהכל עדיין נכון. אז פרסמתי את זה בדמרקר, אולי מישהו ראה לפני שבוע, עוד פעם. כיוון שאנחנו על סשן על טכנולוגיה, אז אני רק אקרא את המספר 1, ומספר 1 זה הולך לפי סדר חשיבות פחות או יותר. מספר 1 זה נקרא אהוב את הלקוח. למה אהוב את הלקוח? לא מסיבה דתית או אחרת, אלא פשוט, בסופו של דבר, כל עסק קיים בגלל שיש לקוח שקונה את המוצר, במיוחד היום שאנחנו בחברה יחסית חופשית, שאפילו בסין וקובה אנשים יש להם, מצליחים להגיע לכל מידע והם יודעים בדיוק מה הם רוצים, אז אי אפשר to force the product on the customer, אפילו לא במוצרים ממשלתיים, ולכן אתה צריך בסופו של דבר, שני הצדדים צריכים להיות מרוצים מהעסקה, אתה חייב שיהיה לך לקוח מרוצה. בשביל שיהיה לך לקוח מרוצה אתה צריך לחיות את הלקוח, להבין אותו, לראות מה הוא רוצה, לתכנן מוצר או שירות, או אפילו קומבינציה שלהם, שייתן לו ערך מוסף שהוא הרבה יותר, או לפחות קצת יותר, ממה שהוא השקיע במוצר.
ולכן אתה צריך להיות ממוקד לקוח, וזה מפתח להצלחה של כל סטארט-אפ, בוודאי ובוודאי שחברות שרוצות להצליח בגדול מעבר להצלחה הטכנולוגית. אז זה נדבר קצת אחרי זה בדיון, אבל עכשיו אני רוצה להזמין את זאב לשאת את דברו. בבקשה.